יניב, אני יודע הכל. באמת? אז איך עושים את החורים בקורקס? לא, לא התכוונתי הכל הכל. התכוונתי שאני יודע שאתה הרסת את הסמלה, ואת ההוגה של יואב, ואת הניסוי של רועי. אין לך הוכחות. דווקא יש לי הוכחות. על הסמלה מצאתי טביעות אצבעות בריח שמן שרוף. זה יכול להיות כל אחד שאוכל מלאוח ולא שטף ידיים. צורת הביס בעוגה זהה לצורת הביס שלקחת מהסנדוויץ' שלי. אני לא לקחתי ביס מהסנדוויץ'. מהתפוח. זה גם לא אני. חטיף אנרגיה. בסדר. מי שעשה את כל הדברים האלה זה... רוח רפאים. אל תשקר לי, יניב, אני יודע שזה אתה. אין לנו שום רוח רפאים בבית ספר. רוח רפאים? רוח רפאים! רוח רפאים! אני חושב שראיתי רוח רפאים. באמת? איך היא נראתה? לבנה כזאת. צבע טוב, הולך עם הכל. יכול להיות שיניב צדק? טוב, רוח רפאים זה לא הדבר הכי מוזר שראיתי. פעם שרד אותי שסק. טוב, אנחנו כבר מסיימים בסמלת הערב הזאת. הולכת להיראות פשוט... אוי. נעשה מזה סמלת מידי. עוגה שלי, מתוקה שלי, אכין באהבה. תותים ושמנת, עוגה מאמבת. עוגה שלי, מתוקה שלי, אכין באהבה. אתה לא מספר לאילן. ראיתי רוח רפאים! מה? זו בטח הייתה עוד פעם שקית ניילון שעפה ברוח. לא. ולא עוד פעם סדין תלו לחבל כביסה? לא. ולא שוב איש עם חוצה לבנה שחיכה לאוטובוס? לא, הפעם זאת באמת הייתה רוח רפאים. בטח דמיינת, למה שתהיה רוח רפאים בבית הספר? יש מקומות הרבה יותר מגדיבים ללכת אליהם. קולנוע, ים. תור לבית מרקחת, איך המספרים שם זזים על הקיר? בדיוק, אז יואב, איך לנקות את עצמך? יש לנו גלאפות, וחיממתי את התנור בחדר מורים. רגע, האיש בתחנת אוטובוס לא היה רוח רפאים, אז למה הוא עשה? כי דרכת עליו. נכון. טיניק, הכי כיף פה.